טוב, רבותיי, מאחר בזמן קצר, אני רוצה להיכנס ישר לעניין, אני רק אבקש להודיע הודעה מוקדמת שאני בא מעצמי, אינני מייצג אף גורם, אין לי שום קשר עם הגז, לא עם דלק ולא עם נובל אנרג'י, אבל לשם הגילוי הנאות, אני רוצה לציין שאני כעורך דין מייצג את אחד מחברות הבנות של דלק בבגץ, שנמצא שנה וחודשיים. הגברת דרור אלישית מכירה את העניין, ואם היא, איך אומרים, תרצה גם תגיד שאני צודק בבגץ הזה. הדבר השני, לפני 3 שנים או 4 שנים, יצגתי את נובל אנרג'י בקשר לכניסה לדור, לצינור שהיה אמור לחבר אותם למים. ליבשה, אין לי, אבל אני מדגיש עוד הפעם כדי שלא תהיינה בעיות, אני בא כאן כי מי שהיה שר אנרגיה בתקופה של 10 שנים מכיר את הנושא הזה, ושבתקופתו למעשה התחיל העניין של הספקת הגז ממצרים, והיה ההסכם עם קטר שבסוף ביטלו אותו. אני לשם הקיצור אעביר אליכם אחרי זה בכתב את עיקרי הדברים שאני מתייחס אליהם. אני לא אמסור לכם את זה לפני, כי אחרת אף אחד לא יקשיב, ואני רוצה להדגיש את הדברים שאני מכיר אותם מתוך אותו ניסיון שדיברתי עליו. המטרה של המתווה להסדרת משק הגז הטבעי בישראל היא, ואני אומר אותה בצורה חד משמעית, נראית לי סבירה, כי מי שמכיר את המערכת כולה. מה שהביא אותי לרצות להופיע כאן זה שבוויכוח שישנו מסביב, לדעתי הוא הגיע למצב שבו האנשים מדברים או שמחוסר ידיעה או מחוסר הבנה או משניהם גם יחד, אבל הוא מביא למצב של אנרכיה כמעט מוחלטת. הדבר השני שאני רוצה להדגיש אותו, והוא בא גם בעקבות הדוח של מבקר המדינה, כי מי שמכיר את המערכת, עיצב חלק ממנה, אני חייב לומר מניסיוני בשנים האחרונות, אין למעשה מוקד או כתובת שקובע המדיניות וגם מנסה לעקוב אחריה ולבצע אותה. ומשרד האנרגיה שהיה מרכז של כל מיני פעולות, כולל רפורמות גדולות כמו רפורמה במשק הדלק, חדל להיות גורם, למעשה ברוב המקרים לצערי הרב האוצר לא מתחשב בו, המערכת עצמה איננה יודעת, וחלק מהשרים היו פה שבויים, לא עניין אותם המשרד עצמו, והרשה לעצמי לומר את זה, אני מכיר אותם אחד אחד. המתווה שהוגש לשימוע, הוא בא לקבוע כללי התנהגות כדי להסדיר את הזכויות במאגרי הגז וכדי לקבוע את מחירו, יצירת זיקה בין מחיר הגז לייצוא למחיר לצרכנים המקומיים, מבנה ההחזקה במאגרים, חיבור של מאגר לוויתן למדינת ישראל וחיבור נוסף מאשדוד לאשקלון. אני אתחיל עם העניין של החיבור לצינור הצפוני. לא, אתה אי אפשר לשבת בפנים, אתה יכול בשידור חי, זה נמצא באינטרנט אונליין. מה? ככה זה עובד. כבר יום וחצי כבר, כן. מה? כבר יום וחצי, ככה זה עובד, כן. אני ראיתי שאנשים נוכחים... לא, יכול להיות שראית אנשים שהם... כמו שראית שעובדים שחל הגיע עם מישהו, זה מה שראית. כן? כן. אין לנו שום דבר נגדך. אז אני מודה לך אם נוכל להמשיך עם עובדים שחל. לא, ברור. תודה רבה. אני אנצל את ההפסקה המתאימה.
המתודית הזאת, להגיד שהדברים הראשונים שלך כיוונו לדעתו של מבקר המדינה, שאמר באמת שמשרד התשתיות הלאומיות צריך להתוות את המדיניות ולהיות המאסדר הכולל של כל המשקים האלה. לצערי, אבל זאת עובדה, אני כיוונתי לדעת חכמים וגדולים. אני רוצה להביא לדוגמה את העניין של החיבור הצפוני, של הצינור הצפוני. כי מי שטיפל בבעיה, כל העניין היה שחוסר גורם שיחליט. כי בגלל שתי הפגנות לנשות, לוותר על נתיב, אבל הממשלה גם לא ניסתה, ואני מדבר כרגע בעניין שהייתי קרוב אליו, לא ניסתה למצוא פתרונות בקלות. הדוגמה הקלאסית הוא שלוש הצעות שעוברו אליה, מסוף הנפט בקריית חיים, יש 900 דונם, אפשר לפנות אותם, 150 דונם היו מספיקים כדי לחבר את הצינור, אבל מעל ומעבר לכל, ראש עיריית חיפה היה בעד, לא הייתה לו בעיה. המקום השני, קריית הפלדה באקו, מקום פנוי, 250 דונם, שאין לו שימוש כרגע, והוא גם נמצא באזור תעשייה שלא היה מעורר בעיה של אוכלוסייה שתתנגד. אבל החשוב ביותר בכל, בתפיסה שלי, כמי שמכיר את המערכת, מקום שהוא יהיה אמין מבחינה ביטחונית, זה רפאל. לרפאל יש שטחים. עכשיו, בשיחה שאני קיימתי עם אלוף יערי, מנכ״ל רפאל, וראש עיריית קריית ים, לא הייתה כל בעיה. כל מה שהוא אמר, אני אקבל הוראה ממשרד הביטחון, אני אחקיר את השטח, והסיבה שהניעה אותי, אני נכנס לקריה בתל אביב, למשרד הביטחון, לצהל, בלי בעיה, אני לא יוצא מהאוטו. בודקים אותי בלי בעיה. לרפאל, מעולם לא נכנסתי, למרות שמכירים, בלי בדיקה ביטחונית מדוקדקת, וטוב כך היה. עכשיו, אני שואל את עצמי שאלה, איך זה יכול להיות שהממשלה איננה מסוגלת לקיים החלטה שהיא עד היום עומדת לרועץ ללא ביצוע? דבר אחרון, הצעתי אז ואני מציע גם היום, גם אליכם, יש בעיה, אני לא יודע כמה מכם בכלל יודע, שתחנת הכוח רידינג בתל אביב הוקמה על פי חוק. בתקופה שבה שלטון מפאי היה שלטון הכי חזק, הייתה בעיה של חוק קנוביץ', עשו בעיות, ספיר הביא חוק לכנסת, עד היום התחנה פועלת מכוח חוק שנקרא חוק רידינג תל אביב. שתיקח את הממשלה, תביא חוק ותבוא ותגיד שהצינור, אחרי שהיא עשתה את כל השימועים, נתנה לציבור להשמיע את כל מה שיש לו, אני מחוקק את חוק. וכאן אני אעיר הערה נוספת. אני לא יודע מי הם האנשים שהחליטו, אני מניח שזו התערובת של החלטה משפטית ופוליטית. מדוע צריך היה לתקן את חוק הגבלים העסקיים? מה שקורה בדרך כלל, שממשלה נמצאת במצוקה, היא באה ואומרת איפה יש שיוצא מן הכלל. אני לא הייתי הולך לזה, ולא הייתי משתמש גם בנימוק שהסעיף הזה בחוק משתמש בו, שהממשלה יכולה להתעלם מההמלצות של הממונה על ההגבלים העסקיים, למקרה שזה, יש לזה שאלות ביטחוניות ושאלות בעלות ערך ערכי חוץ. מאולץ. גם היום אני לא ברור לי בכלל כל הדיון הזה, הדיון המקביל אצלכם, הדיון המקביל שיהיה בוועדת הכלכלה של הכנסת. יש חוק הסדרים. במקרה משה ניסים ואני המצאנו אותו בדיוק לבעיות מן הסוג הזה. קחו את החוק, את ההסדר, את המתווה של הגז, תביאו אותו לחקיקה ראשית, השימוע הציבורי כולל אגב דעת הציבור, ישמע במסגרת הדיון על החוק עצמו בכנסת. ותסלחו לי שאני אומר לכם, אני לא רוצה לפגוע באף אחד. עם כל הכבוד לכל אלה שיושבים כאן. ואני מכיר, אני עבדתי עם עובדים, הערכתי או לא הערכתי, מקצועית, רבותיי, אני חייב להגיד לכם, כי מי ש... אני עוסק בגז, לא פה, לא בארץ, בחוץ לארץ, בכמויות הרבה יותר גדולות מאשר לוויתן ותמר. אין בישראל עובד שיש לו ידע, מומחיות, והוא קובע החלטות. אבל לא רק זה, אחד קובע החלטה א', השני קובע החלטה ב'. אני רוצה להתייחס לעוד דבר נוסף, שהוא נושא לביקורת. שאלת מונופול הגז. נושא לביקורת, כל מונופול הוא גורם, בעייתי. אבל דבר אחד, וכל אלה מכם,
אני מניח בוגרי כלכלה. התואר הראשון שלי זה כלכלה, מדעי המדינה וסוציולוגיה. והדבר הכלכלי הטוב ביותר שעשיתי, שהלכתי ללמוד אחרי זה משפטים. אני חייב להגיד לכם דבר אחד. מונופול איננו כללה. זה לא נמצא בחוק הפלילי שהוא מהווה אווירה. זהו סטטוס. והסטטוס הזה צריך לטפל בו. מה הבעיה? הבעיה האמיתית היא מה מידת הפיקוח או יכולת הפיקוח שיכול הגורם המסדיר להפעיל על, על המונופול. לזה יש לי שלוש הערות והן לדעתי ענייניות וחשובות. רבותיי, בגז ונפט ברוב רובם של המקרים המונופול נוצר מעצמו. ומדוע? אני 10 שנים באתי לתפקיד כאשר הייתה בעיה של האינפלציה הגדולה עם כל העניין הזה, אין תקציב, מחקו תקציבים, וחיפשתי גורם שיבוא לחפש נפט. כל התקציב היה כמעט כלום, אבל היו 3 חברות ממשלתיות, לפידות, נפטה ושירותים, שעבדו בלפידות לבד, עבדו קרוב ל-800 עובדים. שהיה להם דבר אחד, תפקיד אחד, חובה על כל מי שבא לחפש נפט או גז בישראל, לעבוד רק דרך נפטה, היא המפעיל. סליחה, רק דרך לפידות. ולעובדים, שהיו להם מזכורות מאוד מאוד רציניות, תמיד היה בקידוחים, זה נופל או ערב יום כיפור או ערב פסח, שביתה באותו יום, ואז אתה נמצא עם המקדח, כל סכום שאתה רוצה, העיקר שהקידוח יימשך, אחרת הנזק הוא עצום. אני ביטלתי את החברה, מכרתי, הפרטנו את 3 החברות, ואז השגנו בפעם הראשונה, אחרי מאמצים, הלכתי לכל מי ומי בחברות הנפט הגדולות והקטנות, בארצות הברית, בספרד, להתחנן, להציע להם הטבות. והאמינו לי, אם היו מביעים הסכמה לבוא, אני מודיע לכם, הייתי נותן להם כל תנאי שהיו מעמדים אותו, ובלבד להגיע. היחידי שהגיע, הגיע ארמנד המר מהאוקסידנטל, עם השקעה של 100 מיליון דולר, וגם פה אז עשו בעיות, כן לחתום, אני חתמתי על ההסכם, בלי חתימת שר האוצר, והעמדתי את כולם בפני העובדה, היה קידוח לצערי, לא מצאו, קדחו בים המלח, בערד, לא מצאו ביבשה נפט וגז. מדוע אני אומר את זה? כל אלה שמדברים, לפעמים אני שומע את הדברים שנאמרים בתקשורת, ואני פשוט לא מאמין, זה פשוט חזוי. יש תור של מפעילים בחברות דלק שרוצים לבוא לישראל? אין דבר כזה, לא קיים דבר כזה. חלק גדול מהם, באדיבות רבה, אומרים לך, אנחנו לישראל לא יכולים להגיע מסיבות פוליטיות. הנובל אנרג'י היא חברה בינונית, היא לא חברה גדולה, לא הייתה הגיעה בגלל כל מיני סיבות. מסתובבת פה אדיסון, אני מכיר את חברת האם, את EDF שלה. אני מודיע לכם, לא חשוב מה שאמר ירום, אני יודע, הם לא יגיעו להם. תשכחו מזה. ולכן כל מי שבא לדבר איתי על היות המונופול כתופעה, אני מסכים איתו. העניין צריך הסדרה, אבל אין אלטרנטיבה. ואני חייב להגיד בהקשר הזה עוד דבר אחד. גם עכשיו, תסלחו לי להגיד לכם, יד ימין לא יודעת מיד שמאל. באותו זמן שאתם רוצים, במשענת רצינית מכל ההצעה, מכל המתווה שהצעתם, זה העברת הבעלויות על קריש ותנין לגורם שיבוא עם מפעיל ויפעיל אותו, כי לדעתי זה נדבך מאוד חשוב על ידי יצירת תחרות, גם על ידי ספק רגיל. שני פגמים שאתם חייבים לקחת אותם בחשבון. האחד, בד בבד, עם זה שאנחנו יושבים כאן, הממונה על חוק הנפט, אלכס ורשבסקי, הגיש לשימוע עד השישה באוגוסט שינויים למפעיל ולמי שיכול להיות בעלים של זה, של מאגרי נפט. עכשיו, מה הוא עושה? לא בא ואמר, אני רוצה להקל, אני משאיר את המצב הקיים. לא. אני קראתי את זה, העברתי את זה לכמה ידידים שעוסקים בתחום הזה, לחברות בינלאומיות. שמע, הם יצחקו. הגדלה של הון, 800 מיליון דולר למי שמפעיל, 200 מיליון דולר הון עצמי,
חוץ מאשר התנאים שחייבים להפשיט אותו כאילו שהיה קונה בנק. הם לא באים, הם לא רוצים לבוא אלינו. אז להעמיד להם את התנאים האלה, עכשיו אני לא יודע אם הוועדה הזאת יודעת בכלל, אבל תשכחו מזה, לא יהיה מישהו שיקנה את ה, לא את קריש ולא, ולא את תנין. לא יהיה. אין, לא קיים. אדיסון שהתעניינה, אני מודיע לך, אני יודע את זה מהבעלים שלה בצרפת. לא שומעים על זה. עכשיו, אני אחד מן השתיים, או שיהיה התרמה, אחרת דוח מבקר המדינה לא מדבר רק על העבר, הוא מדבר גם על ההווה. עכשיו, מחיר הגז, מה שהייתי ממליץ ומציע, קיימת עובדה שבנושא הזה יהיה ויכוח וזה הוא לא יסתיים. האם זה המחיר הנמוך מה-OECD או שווה או אפשר להתאים אותו לאיזושהי, בוא נאמר, מסגרת של השוואה. כאשר הייתה הרפורמה במשק הדלק, ואני עסקתי בה 3.5 שנים עם עשרות בגצים על כל המשתמע. היום היא קיימת, אף אחד לא כבר שכח מזה שהמדינה הייתה מטפלת בכל, מייבאת את הנפט, מזקקת אותו, מטפלת בכל. היה לי צורך ורציתי להוציא את עניין מחיר הדלקים, המוצרי הנפט, מידי הדרג הפוליטי. כי הסיבה הייתה פשוטה. שר האוצר ושר האנרגיה היו חותמים כל חודש על מחירי החשמל, מחירי הבנזין, מחירי הנפט, מחירי הגז. כאשר לשר האוצר היה חסר כסף, מפעיל את כל הלחץ הפוליטי שאני אחתום לו. ואם אני לא חותם, אז יש ויכוח ויש ריב. חיפשתי מה שנקרא גריניץ', ואז מצאתי את הנמל לוורה. רבותיי, 20 וכמה שנים זה עובד כמו שעון. אף אחד לא מתווכח. מדוע מחיר הבנזין ומוצרי הנפט האחרים מוצמדים, זה הנמל הכי קרוב אלינו, לישראל, וזה עובד. אף אחד לא נוגע, לא שר האוצר, לא שר האנרגיה. אפשר למצוא איזשהו סרגל, לתמוך באיזושהי הלינקג', איזשהו קשר בין הדברים. אבל אני לוועדה, אם היא רוצה קצת לשפר את דמותה הציבורית, והיום היא נמצאת במצב שהיא מגינה על הטייקונים ועל לא הכי פופולרי, ולא הכי תמיד צודק, אבל זה לא משנה. האלטרנטיבה היא באמת ממש אנרכיה. לא תורידו את מחיר הגז בהסכמה עם כולם למשהו פחות מ$5 ליחידת. תשאלו אותי האם אפשרי, אני אומר לכם שכן. מי שיודע לנהל מסע ומתן, גם חברות הגז יענו. הם רוצים לשפר את התדמית שלהם. וגם אתם תוכלו לצאת ולבוא ולהגיד שבכל השימוע הזה של העוגיות האלה והקפה הלא הכי קל לשתות אותו, יצא גם משהו חיובי, שהדבר הזה אפשרי. ואז הייתי קובע על ידי קבוצה של 3-5 אנשי מקצוע לגמרי אובייקטיביים, איזשהו לינקג', כי ההצמדה זה עניין לא פשוט. ואני אומר לכם את זה מניסיון, אני מייצג את אחת החברות באירופה שמשווקת רק בשנה האחרונה 16 BCM לשנה לתקופה של 10 שנים. בבקשה? אני חברה גדולה מאוד, חברה שמספקת גז לאירופה בכמויות גדולות, בלי בעיה. 16 BCM לתקופה של 10 שנים זה כמות פי כמה יותר מאשר אנחנו נגיע אליו בשנת 2025, אינני יודע מה. ואני מדבר שם על נוסחאות מחיר, ולא פשוט, כי חוזים כאלה, אתה לא עושה אותם עם גורם פרטי. בדרך כלל, הצד השני שבא איתך לנהל מסע ומתן, זה גורם או מרכזי מאוד, או גורם שהוא ממשלתי בצד שכנגד. האפשרות הזאת קיימת, אני חושב ש... בבקשה? בסדר? אני כבר מסיים. חסר במתווה שאתם הצעתם, חסרים שני דברים. אחד, את החיבור של הצינור כחלק מהמתווה, חייבים להכניס אותו, וכמה שיותר מהר. האמינו לי, אני לא יודע איך אנשים מקבלים על עצמם אחריות. הייתי שר משטרה, הייתי שר ביטחון הפנים. על צינור אחד כל העסק הזה עומד,
ואתם הולכים לישון בשקט? אין מצב כזה. עכשיו, זה חייב להיות חלק מהמתווה, עם לוח זמנים. הדבר השני, לא התייחסתם מה קורה למפעיל או לבעל מאגר קטן כדי שיוכל לקבל open access בתוך הצינור הזה עצמו. אחרת לא תהיה לו אפשרות להגיע, ואני גומר במסגרת החצי דקה שנשארה על דבר אחד. בתוך הנימוקים שנשמעו, מעט מאוד הושם דגש על הנקודה של המשמעות של ייצוא הגז מבחינה מדינית ובין מדינתית. ואני אומר את זה בנקודה שמי שלא היה שם לא יודע איך מחליטים. כשאתה בא להחליט, אתה שר, ראש ממשלה, אתה חייב לקחת במעגל השיקולים שלך את השיקולים המקיפים. העניין שיש לנו עם מצרים ועם ירדן הוא בעל ערך אמיתי מכל בחינה שהיא בתחום היחסים הבינלאומיים. ובזה מתעלמים ואומרים למה האיצו את הייצוא של תמר. אלה שאומרים את זה, שיסלחו לי, אינם מבינים דבר, והם לא היו אף פעם בעמדת החלטה ברמה הזאת שמשפיעה על היחסים הבינלאומיים של ישראל. תודה רבה.